ערב טוב, שלום. נעים מאוד, אני חיים. היי חיים, אתה בא לדירה? 5 בשלנים חובבים שאוהבים לארח. וואו. ואוהבים לנצח. אין כמו העוגה שלי. נפגשים ל5 ארוחות חגיגיות. שחיים. שנשאר חברים לנצח. בכל ערב יבשל אחד מהם בביתו הפרטי. אני יודעת שאני לא אוכל להגיש את היום את המנה העיקרית כמו שצריך. אני לא סובלת כפרת האוכל הזה. למטבח מנצחת גבירה אחת. מה מבשלת? זה מה תאכלו. מנה ראשונה. מנה ראשונה. את לא פתוחה בכלל, את מזויפת. פאקינג את צריכה פסיכיאטר תורן. מנה עיקרית. אני במשחק, אני במלחמה. וקינוח. נראה לי שהסיכויים שלי ינצח הם מאוד גבוהים. אני כמעט בטוח שהם יסיימו את התוכנית הזאת לא בתור חברים טובים. אבל הקינוח האמיתי מגיע אחרי הארוחה. כל אחד מהאורחים מעניק ציון סודי למארח. הציון שלי לערב הזה הוא 7. רק ביום החמישי אחרי ארוחת הערב האחרונה יגלו המשתתפים מי מהם זוכה במקום הראשון ובפרס נחשק. את האמת, אם השיר ינצח זה ייתן לי את הפצצה בלב, למה לשיר לא מגיע. כבר יש לו. המנצח השבועי ב"בואו לאכול איתי" יזכה בנסיעה קולינרית לאיטליה. 6 ימים של תרבות, אוכל טוב וקורסים מקצועיים בבישול, אפייה ויין. בחסות מילניום מרקטינג, יבואנית ארקוסטיל בישראל. ארקוסטיל, הבחירה של השפים אצלכם במטבח. זה היום השלישי של התחרות, ואנחנו עדיין מבלים בעיירה הפסטורלית תל אביב. את השבוע פתח מארח פסטורלי לא פחות, המיסטיקן חיים מלכי, שבישל לחברים סעודת גורמה פרסית. וואי, איזה ריח של גורמה סבסי. אני לא סובלת כפרת האוכל הזה. אוכל פרסי. למטבח מנצחת גבירה אחת. מה מבשלת? זה מה תאכלו. מעניין איך תאכל את זה. את האמת. למטבח אולי יש מנצחת אחת, אבל היא לא אתה חיים. עם ציון של 21 נקודות, אתה בינתיים במקום האחרון. אני, כשמדברים איתי על פרסים, אני לא רוצה שום פרס. אני בא לעשות כיף. זו חוויה קולינרית, חוויה ורבלית, לא שחסר לי כאבי ראש. והנה אחת שכבר נפטרה מכאב הראש הזה. גלי משיח, שערכה את החבורה גבוה גבוה בקומה ה-29 ביום השני. גלי, מורה למוזיקה בגני ילדים לשעבר, וכיום מתמחה בתחום אחר. ידעתי ממי להתגרש. אוי, זה כל כך עצוב גירושין. אני לא הייתי לחוצה אחרי חיים, כי ידעתי שאני הולכת להפיל אותו ובגדול. לא רע. גם החברים חשבו שהיה לא רע, ואפילו יותר מזה. גלי קיבלה 32 נקודות ועקפה בקלות את חיים. והיום תארח צעירת החבורה, אלינור ביטן, ברמנית בת 22 מגבעתיים. אני חושבת שהיא הרימה קצת את הרף מהיום הראשון. אני מקווה להמשיך עם מגמת עלייה ולהעלות את הרף היום לרמה שלא רונן ולא אורלי יוכלו להגיע. מחר תארח הנמרה מבת ים, אורלי יחזקאל, בת 50, עובדת משק בית, ויש לה מטרה אחת ברורה. את האמת, כמה אני רוצה לנצח, יש מ-0 עד 10, אני רוצה 10. קודם כל, בישול אני פרפקט. האירוח, חבל על הזמן, הכל יהיה מושלם. אז אני רוצה לנצח פשוט. איזה בית, אמא! תראה איזה בית. וזה רונן צור, נדלניסט ומומחה ליין מצפון תל אביב. הוא יארח את הבשלנים ביום החמישי והאחרון, ואצלו גם נגלה מי זוכה בתחרות. ובפרס כמובן. ללא קשר לפרס, אני אשמח לנצח בתחרות הזאת, כי אני חושב שאני מבשל טוב. אני אקבל גם את האסמכתה הזאת כזוכה בתחרות. זה נורא נחמד. אבל גם קצת נחמד לזכות בפרס, נכון? אתמול התארחה החבורה בצריף של גלי, שממנו אפשר להסתכל על כולם מלמעלה. וגלי לא רק בישלה לפי המתכון, היא גם לבשה אותו. מנה ראשונה, אתם יכולים לקרוא. מנה שלנו השנייה נקראת. מוזר לי נורא, כי האוכל היה טעים. באופן כללי נראה לי שאהבו מאוד, ובאמת הצלחת הריקה מדברת, ובטח כל שכן לבקש תוספת. אני אכלתי מכל דבר פעמיים, אבל הרגשתי שבע והיה לי טעים. מזל שחיים אכל פעמיים, כי אורלי למשל לא אכלה בכלל. אני לא יודעת לגבי אורלי, היא לא באה לאכול. זאת לפחות התחושה שלי. כי אתמול כשהסתכלתי על הצלחות שלה, היא בקושי טעמה. אלה השירים, תראה איזה בתים, איזה יהיו, איזה שמיעו, אבל האוכל היה מושקע בזה שהיא הגישה, לא בכסף, מאמי. אורלי, יפה לחלוקה על פירוני. כן. גלי באמת טרחה, קנתה, בישלה, עשתה, היא טרחה מאוד יפה, אבל היא גם הייתה מאוד מאוד עייפה.
זה לא עייפה, חיים, זה בא לה למות. יש לו עיניים כחולות כמו למי שיש כסף לגור פה. לא הייתי רוצה לגור פה. למה? למה? כולם פלצנים, סטייליסטים. רגע, תני לי. אני אגלה אותך מהמדינה תקף. תקשיבי, בואי נעלו. כנראה השדונים והמפלצות יצאו שם לכמה אנשים, וגם לי. מעצבנת, חופרת, תני לאכול. אתמול היה לי מצב רוח דווקא טוב. ברגעים מסוימים לא. אני בחיים לא מעבירה ביקורת. פה אני בתחרות. הבנתי איך מתנהלת התחרות הזאת. בשביל לקבל את הניקוד, אוכלים את הצלחת ומפרגנים, ומין צביעות כזאת קלטתי, ובשביל זה אני הולכת היום לעשות מהפך. רק לפרגן אהבה, ואיזה טעים האוכל, ויו, ואי, גם שהוא לא יהיה טעים לי, אני אגיד שהוא טעים בשולחן, ולשחק אותה גם סטייליסטית, מבינה מילים. הוא נגנב אתמול, רונן. בעברית, הארמון. ומאחורי הקלעים אני אגיד את האמת. היה הפוך נמר בת ים מחברבורותיו, את זה נראה הערב, אצל אלינור. היא גם לא התרגשה יותר מדי מהאירוח של גלי, או בגלל שהיא קול, או בגלל שהיא הולכת להפציץ אותנו לגמרי, ואני הלך אליי. היום אני לא יכולה לתת אופציה לאף אחד מהאורחים. אלינור. חיים, היום מנה אחת לכל אחד, תגיד תודה למה שיש. בתור בחורה בת 22, אני מניח שאין לה הרבה פזם באירוח. אני חושבת שלבשל זה לא קשור לגיל. למה הבן שלי מגיל 13 במטבח, ויכולה להפתיע אותי הקטנה הזאת. אני חושבת שבגלל שאני צעירה, אז זה הרשים אותם מאוד, היכולות שלי. אני מקווה שזה הרשים אותם, ואין לי בעיה שהם גם אולי ישפטו אותי על האפקט הזה שזה עושה. אני התרשמתי, מאוד. אני הולכת להתחיל עם הקינוח, דווקא הפוך על הפוך. ההפוך על הפוך על פי אלינור הוא שרי בלוסום גרל. פודינג אורז חמים ברוטב קר של דובדבנים וליקר שרי. שרי בלוסום גירל? Oh yeah, רונן. אני יותר מעניין אותי לשמוע את אורלי אומרת את זה. קבל. שרי בולוסום גירל, אני לא יודעת מה זה. המנה האחרונה שלי זה מנה שלפי דעתי מאוד מאפיינת אותי. זה שרי בלוסום גרל. אולי חושבת שהיא חלק מפריחת הדובדבן. אני מנסה להגיש קצת יפן בקינוח כזה. החלטתי ללכת על משהו חדש גם לי, כי זה לא משהו שטעמתי ככה באיזה מקום. בחיים שלי לא טעמתי פודינג אורז. אמרתי, בא לי לנסות, זה נשמע לי משהו מעניין. אני אוהבת פודינג ואני אוהבת אורז, ובואו נראה את השילוב ביניהם. משהו מקורי, מגניב, אורז בקינוח. אני אוהב פודינג אורז, אבל מעט מאוד מקומות או אנשים שפגשתי יודעים לעשות פודינג אורז כמו שצריך. לא בא לי שיהיה לי פדיחה עם שערות באוכל, אני אסוף את השיער היטב. השיער שלך נראה לי דווקא טעים. האורז כבר בסיר על האש ואלינור מוזגת חלב. דובדבנים טריים, בחרתי אותם אחד-אחד, ככה כמו בייביז. אלינור מפזרת סוכר מעל הבייביז. 2 כפות סוכר. זה נשמע יקר ומושקע, בוא נראה את זה עד הערב. אבל אני לא אוהבת את כל החרטה הזאת. כבר רואים את השינוי, אורלי. בינתיים בגבעתיים, אלינור יוצאת לעשות קניות במכולת השכונתית. אהלן דוד. אני לא הולכת לפשל או לעצבן את אורלי, אז זה דבר חשוב שאני... עזבי, היא כבר עצבנית מהבית. שאם היא צמאה ורוצה להוסיף את זה במקרה ליין הלבן, שיבוסם לה. סויה. בבקשה. פירות יבשים זה דבר מדהים, וזה תמיד מוסיף. חובה לאכול תמר כל יום. כל יום. חובה, א' ב'. ובכל מאכל זה יכול להשתלב בקינוחים, במאכלי בשר, במנות ראשונות. למנה הראשונה תגיש אלינור פורטובלה. פטריית פורטובלו גדולה ועסיסית ממולאת בתערובת ייחודית של פירות יבשים ואגוזים, ברוטב של סויה ודבש. אגוזים, דבש? למה שאני אוכל? למה שאני לא אמרח את זה על הפנים שלי בשעת צהריים? שעת צהריים? למה לא עכשיו? זה מצוין, זה נהדר. זה גם פוטוגני. פורטובולה, אני לא יודעת מה זה, ממי. אני יודעת מה זה פטריות, אני לא יודעת מה זה פורטובלו. הפטריית פורטובלו שלי, שהיא מנה שהמצאתי אותה בגיל 14, פעם ראשונה, זה ממש פרי דמיון מופרך שלי. לא נראה לי שיש מישהו שחשב על זה. יש סבירות גבוהה שזו מנה שהיא אכלה אותה במסעדה תל אביבית, איך לא, ובטח לא בגדרה. מנה פרובנציאלית, קלאסיקה בטבריה. ובכן, קלאסיקה טבריאנית או פלצנות תל אביבית. אורלי תכריע. אני לא יודעת, אני לא אוהבת את האוכל הזה, אבל אני הולכת לשחק אותה, אוהבת אותו. לייק. אלינור קוצצת פטריות שמפיניון ומוסיפה למחבת שבה כבר מתאגן הבצל. מוסיפה את הפירות היבשים, החום ימיס אותם. כפית קטנטונת של חרדל דיג'ון. ושריקה סודית אחת.
אלינור ממלאת את הפטריות הגדולות במלית ומזליפה סויה. פורטובלה, פטריה. אני הולכת להכין לה מנה אחרת משלה, אז היא הולכת להרגיש מיוחדת. האלרגיה של גלי לפטריות מזכה אותה במנה מיוחדת. קישוע עגול ממולא בתערובת בשר, פירות יבשים ואגוזים. מעולה. מעולה, אני קיבלתי התקף לב. אוי אוי אוי. לא הכי חשוב לי שהיא תאריך את זה שהכנתי לה, זה במיוחד, הרי ברור שאני לא אתן לה פטריה כשהיא אלרגית, אני לא רוצה שהיא תתנפח ותתחיל לפרקס לי פה בארוחה. כדי להימנע מפרקוסים לא רצויים של אורחיה, אלינור קוצצת דק את הננה והצנוברים למילוי קישור. נשמע לי טעים קישוע עגול, כי גם אני עושה קישואים ממולאים, ואני ממלאה אותם עם בשר, עם פירות יבשים ואגוזים, זה הולך להיות טעים. זה דבר חמוד זה. התאהבתי בקישואים האלה, ממש. בקישור? מה איתי? אלינור מניחה את הקישור החמוד בסיר ואת הפורטובלה בתבנית. מה עם שאר הפטריות? מפוטרות? כאן בחרתי בפטריית הפורטובלה שתלווה אותי במנה הראשונה, במנה העיקרית, בתור אלמנט שהוא חוזר על עצמו. מוטיב, אפשר לקרוא לזה? מונוטוניות, אפשר לקרוא לזה? המנה העיקרית, המבורגר פורטובלו, קציצת בשר בקר משובחת מונחת בין שתי פטריות פורטובלו, ברוטב, יין אדום וסילן. אני חושד באלינור שלאבא שלה יש חוות גידול של פורטובלו. פטריות. בסטה, מספיק, יקירתי, כאילו מנה ראשונה פטריות, מספיק לנו, די. יכולה להיות ארוחת פטריות, אגב, זה בסדר גמור. אבל אז תתני לי, תחשפי אותי למשל לסוגים שונים של פטריות. מה ננעלת על הפטריה הזאת, כפרה? כן, למרות שאני חוזרת על הפטריות, אני לא חושבת שאני משעממת בחזרה הזו, וזה כן יהיה מגוון, הטעמים הם שונים, הפטריה שהיא ממולאת היא הרבה יותר עסיסית וג'וסית, לעומת הפטריה שהיא תהיה צלויה ליחד עם ההמבורגר. אם עדיין לא נמאס לכם מפטריות, תוכלו למצוא את המתכונים של אלינור בכתובת שמופיעה עכשיו על המסך. אלינור מתחילה את בישול התוספת, בלי פטריות, מחית שורש סלרי ותפוחי אדמה. הצחיק אותי אתמול שבשולחן אורלי לא ידעה מה זה מחית, ודווקא פירה היא יודעת, כי דווקא פירה זה מילה בלועזית, ומחית זה הצורה העברית להגיד את המילה. אבל היא אמרה אתמול שהיא אוהבת פטריות. אני מקווה שהיא תאהב את הפטריות שלי. בוא נטעם, בוא נראה, אני לא יכולה להגיד כן ולא ראיתי ולא טעמתי. בוא נראה. החשדנות שלך לא במקום, אורלי. תראי איך אלינור מרתיחה יפה את תפוחי האדמה ושורש הסלרי בסיר. אקשן, אני אוהבת את הרעשים האלה. גם אני אוהב את הרעשים האלה, אלינור. איזה עוד רעשים את אוהבת? אלינור מוסיפה גרידת לימון לשורשים רגע לפני שיהפכו למחית. פירה. מחית. היי, קרה משהו? יש לי פטרוזיליה? דלת המקרר שנפתחת לא מבשרת טובות. אין עשבי טיבול. כנראה לא חישבתי נכון. אז אני חייבת ללכת לקנות. אני ארוץ למכולת פה, לירקן. בשיא הקרב אלינור נוטשת ומשאירה מאחור לא מעט פצועים בשטח. לגלי ההמבורגר הוגש לו לא פטריות. היא לא הייתה צריכה ללכת על ההמבורגר, כי זה מאוד מאוד מפשט את המנה, ועושה אותה המבורגר כהמבורגר ללא ציפוי של פטריות. אז זה יהיה המבורגר. אלינור חוזרת למטבח עם הרבה עשבי טיבול, אבל מעט מאוד זמן לבישול. קצת בלחץ של זמן. לא רציתי להגיע למצב הזה, אני שונאת להיות בלחץ על זמן. פותחת טורבו עכשיו, ועובדת מאוד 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 מהר. אולי עדיף לסגור את הטורבו. אלינור מצמצמת יין בסיר שישמש לרוטב. האם תספיק אלינור להכין הכל, או שהאורחים שלה יצאו רעבים? מעדיפה להיות מסריחה ושלא יצא לו טעים. די, מסריחה אחת. אלינור עומדת לקצץ קציצות להמבורגר. המבורגר סך הכל זה משהו שהוא מוכר והוא נוסטלגי והוא... אני חושבת שקל להתחבר למנות האלה. ממש לא סובלת המבורגר. זה הכל מזבל. כשאני אוכלת משהו שטעים לי, אני מתחילה ככה. לזוז. מיוזיקל המבורגר, the meat with the beat. אני מקווה באמת שהבשר פה משובח מספיק בשביל לגרום לי לאהוב את המנה הזאת, כי היא נשמעת לי מאוד כבדה. אני מאוד מקווה שהוא יתחיל לרקוד על הכיסא מרוב אושר שהוא תואם את האוכל. זה לא מרגש אותי, זה לא מסוג המנות שאני אלך ויזמין במסעדה. אז לא תרקוד על הכיסא בסוף, רונן. אלינור מכינה 5 המבורגרים, המבורגרים, אבל היא תגמור להכין אותם רק לפני ההגשה. נראה שאת במצב מצוין. לפי דעתי תעמדי בלוח הזמנים בגדול.
אופס. מי בדלת? רמז אסטרטג דגול. אהלן, יקירה. האורחת הראשונה והערב בוורוד בייבי תמים, אורלי. מה שלומך? בסדר. את הולכת לראות אותי מתארגנת, את הולכת לראות אותי לפני... מה שלומך? אני רוצה לדבר איתך. אני לא יכולה לדבר, אני חייבת להמשיך עם הארגונים. אני רוצה אותך 5 דקות. אין מצב, אין לי 5 דקות, אני רוצה עוד להתלבש. דקה. תבואי תעמדי. רוצה עזרה? אולי אני אעזור לך. למה? אני אעזור לך. שונאת שעוזרת. עוד אורחים בדלת! שלום! האורחת השנייה, גלי. בבקשה, תמשיך. אורלי מיד מובילה את גלי למקום אסטרטגי במיוחד. בואי. יופי, אורלי. את לא מבינה קלאס. וואי, איזה הפתעה, ככה כולם בבת אחת. והן נכנסות ביחד לשירותים. מה הולך שם? מה הולך פה? מה הולך שם בשירותים, אורלי? לא יכולתי לרדם בלילה. למה? כל איך שהתנהגתי אתמול, זה מפחד. בצורה שזה לא אני. כמו מה? מה היה? שפגעתי כאילו... במי פגעת? ככה הרגשתי שפגעתי. הושטתי לה יד וחיבקתי אותה והסברתי לה. הבנתי גם מאיפה כל הדברים האלה נובעים, והרגשתי חרטה מלאה על מה שחשבתי עליה קודם. גם אני כמעט האמנתי לה. עכשיו אני מה זה מרגישה טוב שהכרתי את שירה. גלי. מי זאת שירה? נו, תזכירי לי, את רואה, ברח לי השם שלך פתאום. את גלי. את גלי. שגרה בבנייני W. אין בה טיפת רוע, וחשבתי שאולי זה אסטרטגיה בגרוש. אני מאמינה שזה מהלב. גם אם זו אסטרטגיה, אני אוהבת אותה יותר ככה. שתישאר ככה. בנות, איך הולך? אותה בלבן. איזה יופי. מה שלך, אינשאללה. אתם נהנות? נהנות אני לא מאוד. מפריעה לכם מה באיזה פתאום, שיחה בכיף? חשובה. שלום, מה שלומך? האורח השלישי הוא רונן, שזוכה לקבל את אלינור אחרי מקלחת. כיף לך. באים לדירה שלי. איזה כיף. מה העניינים? כל 4 מתוקים בו שלידי. היי! ואחרון נכנס האיש שפנים רבות לו, חיים המתקשר. לראות אותך. וולקאם, תיכנס. כשנכנסתי לבית הזה התחיל להיות לי מאוד מאוד לא טוב. כאב לי כל הגוף, כל הצוואר שלי. חיים, תתקשר לרופא. כל השמחת חיים שלי נעלמה פתאום. זה בית עם המון חסימות. זה בית שלא נגעו בו בשיפוץ המון ואולי עשרות שנים. יש כאן הרבה סימנים וסממנים של בני אדם שגרו לפני 30 ו-50 שנה פה. ואני רואה את האנשים שאלינור חיה על הנשמות שלהם. עשה לי מאוד מאוד לא טוב, גם הקול שלי השתנה. העצבים שלי הפכו להיות מתוחים ומאוד לא נוחים. חיים הרגיש בצד שהוא נכנס וראה אותנו כקבוצה, אז הוא חושב, מדמיין, אבל זה לא יהיה קבוצות. אנחנו כולנו 5 נהיה ביחד, לעולם לא יהיה קבוצות. ממי. לא. וואי, איזה חתיכות. איזה חתיכות, יא רבאק, מה הולך פה? איזה חתיכה, מה זה איזה חתיכה? אני הולכת למזיע בתה ברגל כפה. היי, יצא לך קצת אורלי. אני מזיע? את רוצה לנשק אותי? זה קרם של 400 שקל. את רוצה להתנזק בו שאת לא... היא מעדיפה לנשק 400 שקל. נכון. אז כשהיא אמרה לו, אוי, כפרה, איזה כיף לראות אותך, אז הוא נורא חייך כזה, והיה ממלכתי, אתה נורא מזיע. מזיע? זה קרם ב-400 שקל? טטטי, טטטם. חיים היום באנטי, מראש. יש לו מחזור. חיים הוא ילד קטן ופגיע. פגיע ומזיע. לחיינו. לחיינו. לחיי הערב הזה. שהערב הזה יהיה מוצלח ליפיפייה שלנו. לחיי הערב הזה. לחיי החיים שלנו, ההצלחות שלנו, הכישלונות שלנו שמהם אנחנו לומדים. נכון. אורלי, הבאת את הקלפים, אורלי. יש, סטריפ פוקר. אני מאוד רוצה שתטעמו ככה גם נשמע. לפני שחיים משתלט על השולחן עם הקלפים, אלינור מגישה מתאבנים. פנטסטי, את מכינה את הממרח עגבניות? אני מכינה הומייד, עגבניות מיובשות, שמן זית, אגוזים. יפה, צעירה, אבל יש לה הבנה בסיסית במטריה. אלינור, חייכי, קיבלת כמעט מחמאה מרונן. זה היה מטבל מהמם, מקסים, ברמה אירופית. רק אבל מלוח בטירוף אסטרונומית. אני מאוד מקווה שבגילי המופלג, פליס, אלינור, אל תהיה הראשונה שתגרמי לי לנטייה לקולסטרול. טפו טפו טפו. אלינור מתכוננת להגשת המנה הראשונה, פורטובלה, פטריות ממולאות, ולגלי, קישום ממולא. תגידי, מה זה המשקה הזה? זה קאבה ספרדית עם ליצ'י. קאבה עם ליצ'י. הנה, הושקעה לה פה איזושהי מחשבה.
לא משהו מאוד גרנדיוזי, לא השמפניה של אתמול, המאוד יקרה. בואו נעשה לחיים עם הליצ'י. לחיים עם הליצ'י, יאללה. לא אכלתי. יאללה. לחיים, עמי, פעם ראשונה. רגע. פעם ראשונה אני אוכלת את תאכלי הליצ'י. איתי תמיד ותגידי מה דעתך. סלט ליצ'י. טעים, נכון? מאוד. ופרס השחקנית הטובה בתוכנית בישול הולך לאורלי. מאיפה בא לך הרעיון של המנה? פשוט הבזק של השראה. בגיל 5... לפעמים אתה חושב שאתה המצאת משהו, והוא קיים מלא זמן. אבל העיקר שאתה חושב שהמצאת. רגע, זו הייתה שאלה מכשילה? לא יפה, רונן. טעים מאוד. ועכשיו את האמת? את האמת לא היה טעים. ראיתי את הצדף הזה, את הפטריה הזאת, עם הפירות היבשים. אכלתי אותה למה הייתי רעבה, ברמות. לא אכלתי כלום, כלום, כל היום, משהו. יש לך מלח? אני אשמח. התבאסתי על עצמי ששכחתי לשים מלח בשולחן. אני בדרך כלל ישר שמה מלח בשולחן. עדיף לא לשים מלח מאשר לשים יותר מדי. בוודאי. לי זה בדיוק המלח, בדיוק המליחות. המליחות היא מהסויה גם. לא הוספתי יותר מדי מלח בפטריות. המלח היה מעל המותר בים המלח. כאילו קנית 100 גרם של פיצוחים בקיוסק תל אביבי, גרסת אותם ושמת לי אותם בתוך הפטריה עם המון מלח, ונתת לי לאכול את זה. אכן סיבה להזיע. ואיך היה קישור של גלי? הקישור היה מצוין, רק שהירק שאני הכי לא אוהבת זה קישור. מישהו רוצה לטעום מהמנה שלי? לא, זה לא ייתן. את הקישור, אני אוהבת... אורלי, באמת לא אכלת כל היום. השתדלתי לכבד את הקישור לאחרים ולאכול את המלית. שובבה. אז שמחתי נורא שאחרים השתתפו בי במנה. אני יכולה לטעום מהמנה שלך, גלי? תפרגני לטבחית, אלינור. טעים. נכון? יופי. הפטריות האלה היו בגודל בינוני קטן, מאבדות גם נוזלים באפייה שלהם, אז בסופו של דבר קיבלתי איזה פטריונת כזאת חמודה. אני לא מאוד מאוד רעב, שזה נחמד, כי אחרת הייתי לוקח את הפטריה הזאת בביס ומה שנקרא דופק עם המזלגות על הזה. על מי? על חיים? אלינור הולכת למטבח לטפל במנה העיקרית. היא צרבה את ההמבורגר במחבת והעבירה אותו לתנור. טכניקה שבהוצאה של המנה יכולה טיפה לתקוע אותך לפעמים. ממש לא טיפה, ובינתיים זה אתה שתקוע עם החברים בשולחן. יש לנו שולחן ביום שישי. אלינור מתחילה להיכנס ללחץ. כמה זמן נראה לכם עוד נחכה למנה העיקרית? 3 דקות. 3 דקות. חיכינו למנה העיקרית, זאת אומרת, הייתה איזושהי כמיהה פשוט למנה העיקרית. אני חשבתי קצת שהיא הסתבכה. אין לי מספיק כלים בבית. נפלש ונקה צ'יק צ'אק. צ'יק צ'אק, אין לחץ. מעניין אותי ככה, אם היא צריכה עזרה שם אלינור. בדיוק, במקום לדבר רונן, תתחיל לשיר. כמו מלאך. אלי, התאכזבתי קשות, לא ישנתי לילות. אנרגיות נראה לי עלו על גל. יש פה אווירה טובה. אלה יותר אנרגיות של אנשים שתכף אוכלים את הקירות, ואת הדיירים הקודמים שחיים תקשר. ניסה עכשיו את ההמבורגרים לתנור לכמה דקות. הללויה. טוב, תשנו יפה. נלחצתי קצת בהתחלה מהתזמון, אבל נראה לי שלמרות הכל, הכל הולך פיקס. יפה, יפהפייה, נחשקת. כן. מה קורה עם המנה העיקרית? תאכל מלח. הנה, בדיוק סיימתי. נו, היא בדיוק סיימה, בערך. אלינור מזליפה שמן זית על הפטריה, מניחה אותה על פירה, מעליה את ההמבורגר ומפנשת ברוטב היין האדום. נראה לך? כן, מסתדרת, אני אם לא, אני אעזור לה. איך היא תעזרי לה? את רק אומרת בוא אני אעזור לך, בוא אני אעזור לך, בוא אני אעזור לך. קבלו סוף סוף את המנה העיקרית, המבורגר פורטובלה. כן, מעניין מה זה הרוטב, תכף. יין, היה כתוב יין. זה יין הרוטב? אני חושבת, תראה לא לי איך יודעת. נראית הפטריה. מה שמת בפירה? יין? כן. יפה, טעים מאוד. טעים מאוד, טעים מאוד. אורלי יחזקאל בתפקיד חייה. 300. חיים מנצל את הרגע ומקבל מסרים סותרים מהקציצה שלו. הקציצת בשר הזו, קודם כל היא הייתה במין גודל כמו ראש של פלוטו. זה פשוט היה ענק. זה נראה לי כמו בומבה, בומבה. את מדברת על ההמבורגר או עליי? אני נוהג להריח בשר. כשהרחתי אותה, הרגשתי בשר נע. הרגשתי בשר מגעיל, נע עם ריח של חי, נוטף דם. לא יכול לשים לנגוס ממנה אפילו. אני לא מבינה למה הוא לא אכל, הוא לא טעם. בי.
כאורחת זה מאוד פגע. למה אתה לא אוכל, חיים? אני אוהבת... אתה מדבר כפרה, תאכל. ממש מהמם, זה מהמם, ממש יפה. למה הוא לא אוכל? לא עניתי לאורלי כי היא מזויפת ושקרנית, כי ראיתי את התווי פנים של אורלי, היא פוררה את הקציצה הזו ל1,000,002 גורמים, כי היא נגאלה מהקציצה בעצמה. 1,000,002? ספרת או תקשרת? אני חושבת בגלל שהוא ראה את הבשר האדום, זה הגיל אותו. גם אותי זה הגיל. מחריד ברמות, אבל השתדלתי לא לפגוע. אכלתי את כל היבש מלמעלה. רונן שולף את כישוריו הדיפלומטיים. נראה לי שיותר צריך לשאול איך אתה אוהב את ההמבורגר. כי אני אוהב את זה. זאת אומרת, אני יכול לאכול את זה גם אם לא יצם אותו בכלל במחבת. אני רואה שאולי אורלי לא די, אוכלת למה בגלל שזה כפרה לא לאט עשוי לאט? לכם יותר מדי. אבל טעים, אם אני את רוצה, אני אוכלת. יכולה להחזיר לך את זה לתנור, זה יהיה עשוי. כן? בטח. בכיף, יאללה, בואי. יאללה. גם שימי לי צלחת כפרה שנכנסת עליך. לתנור. שימי בכיף. שרוף. אלינור הולכת לעשות שרוף, ומסביב לשולחן חיים עושה שחור להמבורגר. גלי מדליקה את עצמה, ואורלי חותרת לאוסקר. משהו. פירט טעים מאוד. השרוף חוזר לשולחן, ורגע לפני שחיים אומר נואש, הוא מגלה דיירת עבר בקירות. יש כאן בחורה מאוד אירוטית, בחורה מאוד נשית, מאוד מינית. ממי, אני רוצה עוד יין. בחורה יש? שנמצאת מחפשת את האמת. חיים לא אוהב אוכל. חיים אוהב לדבר. בים, ביער, יש מים, יש מאחורי עצים, ים. יש סלעים, יש נחלים. היא מחפשת את המציאות, היא מחפשת איפה להיות. אני חושבת שהיה לה מאוד קשה לראות בן אדם שיושב לצידה ולא נוגע ולא תואם. אבל אני ליטפתי אותה באיזשהו שלב, אמרתי לה, כמה יפה, איזה המבורגר טעים, יישר כוח. יפה, גלי, ברגש. שהדבר שאני הכי לא אוהבת בעולם זה גם בשר. נהדר, אל תחששי מאובר-אקטינג. ליבי יצא אליה. ואני בגלל זה אכלתי את כל ההמבורגר, למרות שאני לא אוכלת בשר, וזה היה טעים מאוד. פרס השחקנית הטובה ביותר עובר לגלי. בוא, תודה לך על זה שסיימת את הסלט. זה כיף. אני קצת לא אוהבת שיש בלגן ושאין לי זמן לסדר. עזבי, אני אעשה כלים. תתרכזי בקינוח. יש לי הרבה סנטימנטים בקינוח הזה, וגם אני מאוד מתרגשת לקראת התגובות. איזה השקעה. לא להציץ. טוב. דובדבן שמקצפת. את כזה דובדבן כשאת ממהרת. והאורחים מקבלים לקינוח פודינג אורז חמים ברוטב דובדבנים. הדובדובן שבקצפת כפרה. הדובדבן שבקצפת. תראי גרשה. משהו. לא כולם בבת אחת. אני רוצה לקחת ביס ולתת לכם עכשיו ציור מה זה עשה לי בפה. נראה. טוב, אוקיי, בבקשה. בואי נראה, רגע, חכי, נראה. איזה ציור, קוביזם קלאסי. גלי קצת הגזימה עם הם הרגישו שהאורז לא היה מוכן, אבל מבחינתי הוא היה מוכן בקטע מגניב. זה היה בסך הכל טעים, אבל הייתה פה איזושהי בעייתיות מבחינת מידת העשייה של האורז. הקינוח היה מאוד טעים. מאוד טעים. כן, היה טעים. אפילו שהאורז לא התבשל טוב, אז מה? זה לא ביג דיל, אז לא התבשל. מה קרה? יש לי הרגשה שהערב היה ערב טוב. בואי נראה אם גם לאורחים יש חשק לשיר. אם אני הייתי רוצה לתת לה על כולה, הייתי נותנת לה 10. אבל אני צריכה לשפוט באמת כמו שצריך ומאוד זה. אז אני בוחרת לתת למתוקה שלנו 7. הציון שאני נותנת לאלינור הוא 5. בגלל שהיא נחמדה, סימפטית, עניינית. בעיניי הוא באמת ציון גבוה. בסך הכל האוכל היה טעים, האירוח היה לבבי ונחמד. בוא נגיד האירוח והשתייה. שום אוכל מהאוכל לא היה טעים. לסיכום הערב, אלינור עוקפת בלי להזיע את חיים עם 24 נקודות, אבל גלי עדיין בטופ עם לא פחות מ-32 נקודות. מחר תארח בבת ים אורלי הנמרה יחזקאל, שתראה לכולם איך שוברים את הקלח. פנתרה יש לנו, פנתרה. בזיקוקים. חבר'ה, אני שיכורה. כן, גם זה יכול לקרות, אבל לא רק. חבר'ה, רגע, פנדל צביקה, הוא פושטן. מי זה הדבר הזה?
בוא'נה, תעמדו בשקט. אוי, וואי, וואי,